שלום. אז אנחנו, איפה אנחנו? הולכות, אנחנו הולכות. אנחנו רוצות כרגע. אוקיי. אנחנו אוכלות עכשיו. ובאיזה ארץ אנחנו? אנחנו in הוואי. טסנו להוואי. חופשה. כל הביצ'ים שבישראל. אנחנו מאוחר יותר נלך לבריכה שיש פה. לקחנו אוכל עכשיו מאיזה פיצריה כזאת. אנחנו לא יודעת כל כך אם זה טעים או לא, כי לא נתנו לנו לטעום את זה, נכון? יופי. זה יהיה ולוג די קצר. אנחנו לא מבטיחות שנפרסם הרבה בזמן שאנחנו פה, כי כנראה נבלה את כל חיינו בים. סול. אנחנו עכשיו... וואי, אקסטימטיב. אוקיי, אז אנחנו עכשיו הולכות לאכול. וסול הולכת לעשות לייבלי. תגידי שלום. שלום. שעה אצלנו, עכשיו ממש מוקדם, נכון? נכון. מקוות לעשות אפולד מהר. הופה. היא נכנסה? תעשי לי היי שלום. דפנה. יואו! איזה קטעים. למה זה לא מראה לי שנכנסת? קולה של הוואי. היי דפנה. אז אנחנו תכף הולכות לאכול. מה נשמע? סבבה. אוכל טעים. את שומעת אותי? תראו איזה אוכל. תרשמי לי אם את שומעת אותי. כן, היא בלייבלי והיא מנסה לתקשר עם חברה שלה דרך הלייבלי. אז אנחנו יופי. זו פינה מיוחדת. פינה נחמדת. הנה כל הפסטה של סול. יש לי מגן חדש. יש לה מגן חדש. קנינו אותו ירוק, עכשיו. תראו. קנינו אותו עכשיו לפני כמה דקות. היא אוהבת אותו. לייקים! אז אנחנו עכשיו הולכות לאכול. יהיה נורא קשה לעשות את זה עם יד אחת. אז כן. מה רשמת? יפה. טוב, נתראה. הנה האוכל של סול. תראו, זה כל עם ישראל, מבית מישראל. והנה האוכל שלי. כן, הוא נראה מגעיל. איזה אוכל נדיר. אז אנחנו עכשיו... אל תצעקי. עם מישהו סודי. מליין אותי דר, מותק. לא, נו דפנה עכשיו ברצינות. נו.